בשיעור האחרון אנחנו הסתעפנו לנידון של החמדת ימים. ראינו שחלק שחלילה חשדו בו שהוא מכת השבתאים, ואילו מגדולי הרבנים החזיקו בו ואישרו אותו שהכל בסדר ואפשר ללמוד בו ורצוי ללמוד בו, וכל מה שהקדושה של המועדים, אנחנו דווקא כשלומדים אותו, דווקא אז לוקחים את הקדושה של המועדים. ראינו גם כשכך דעת מרן הרב עובדיה, שלא כל ספר שמצאת פה איזשהו פסול קטן, בגלל זה אתה פוסל את כל הספר. דמיון לדבר כמו זבוב שנופל לתוך כוס, איך אמר המן לאחשוורוש, זורקים את הזבוב ושותים את הכוס, לא בגלל זה פוסלים את הכל. אחרי גם פה, גם אם אתה חושב שיש לך קצת בעיות, אם אתה חושב שיש לך קצת בעיות בתפילות ובכאלה דברים, את התפילות עצמם אל תגיד, אבל את שאר הדברים אתה יכול לומר וללמוד ללא כל חשש. זה מה שראינו בשבוע שעבר. בעיקרון תכננו לסיים את הנושא הזה, אין עוד הרבה מה להאריך, אבל השם זימן לידי בשבוע האחרון ספר מאוד מאוד יפה שנקרא היו דברים מעולם. כן, בדרך כלל אנחנו אומרים לא היו דברים מעולם לאדם, אבל הוא קורא לספר שלו היו דברים מעולם, זה של הרב ישראל דנדרוביץ, ככה שמו, 3 חלקים. הגיע לידי החלק השני, זה ספר שהוא מביא פרקים בין נושאים מאוד מאוד מעניינים וחשובים, ובין הפרקים הוא דן שם על החמדת ימים. הוא נמצא בזמננו? כן, כן, דיברתי איתו בטלפון. הוא חי והוא כותב שם את הדברים, הוא דן על החמדת ימים. מי המחבר האלמוני של החמדת ימים? ושם הוא מביא תגלית חדשה מאת הרב שמואל תפילינסקי. זה גם כן אחד שחי היום, גר בירושלים, גם כן תמיד חכם, והוא גם כן חוקר, עוסק הרבה בכתבי יד ויש לו הרבה ידיעות בנושאים האלה. הוא הביא שם תגלית עם הוכחה אפשר לומר מאוד מאוד ברורה ויסודית מי המחבר, ששופך אור על כל התעלומה הזאת רבת המסתורין, ובהחלט אפשר לומר ש300 שנה של מסתורין וחשדות הם מגיעים אל סיומם. ואנחנו נחשוף כאן היום בעזרת השם מי זה המחבר האלמוני הזה, ולמה הוא הסתיר את השם שלו, האם באמת אפשר לסמוך עליו, האם יש בעיה לחשוד אותו בכת השבתאות, ועוד זה בעזרת השם היום. לפני כן אנחנו נקדים ונאמר, לפני שנגלה בדיוק מה התגלית שלו, נקדים ונאמר, טוב אחרית דבר מראשיתו, בראשית חוכמה יראת השם. בהתחלה אנחנו קודם כל צריכים להסתכל על ההתחלה. מאיפה הגיע אלינו הכתב יד הזה של החמדת ימים? מי הוציא אותו? מאיפה הוא הגיע אלינו? זה היה את הגאון המקובל רבי יעקב ישראל אלגזי, שהוא חי באיזמיר. בשנת תצ"ה הוא עלה לארץ ישראל, ושם הוא מונה לאחד מחכמי המקובלים, היה ביחד עם הרשש, חברו עם החידה, הם חתמו על כתב ההתקשרות הידוע שהיה ביניהם, הם חתמו שכל אחד ואחד יעזור לשני בעת צרה, בעת המיטה וכו' וכו'. הוא עמד ואז חיבר את הספר גם כשלמי ציבור או שלמי חגיגה ועוד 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 הרבה ספרים שפקיע שמה. זה היה הגאון הגדול המקובל רבי יעקב ישראל אלגזי. הוא היה באיזמיר, בחוץ לארץ. אבל הוא כותב ואומר שכשהוא היה בצפת, היה בזמנם נהוג ללכת לעיר הקודש, להשתטח על קברי הצדיקים. ואיפה יש לנו להשתטח על קברי הצדיקים, אם לא בצפת, ששם מקום מנוחת הצדיקים. וככה הוא מספר, שהלכתי לצפת, וראיתי שם אחד, שהוא הביא לי את התקריר של הכתבים, אנחנו נראה את זה. אין צורך בספר היום. אנחנו עוסקים בנושא של החמדת ימים שראינו אותו, התחלנו לראות אותו שבוע שעבר. בקצרה אמרנו שהיום השיעור הזה זה עומד להיות שיעור היסטורי בכל קנה מידה. עומדים לחשוף מי המחבר של הספר חמדת ימים. מכירים קצת את הפולמוס, דיברנו על זה בשבוע שעבר קצת. מחבר חמדת ימים חשדו אותו הרבה בשבתאות, ויש גם כאלו שהוציאו עליו ממש קונטרסים ודברים ממש כשחלילה נגדו. ואנחנו עומדים בעזרת השם לחשוף את הדבר. אמרנו שיש ספר שנקרא היו דברים מעולם, ושם הוא מביא בשם הרב שמואל תפילינסקי, אחד מהחכמים שחי היום, שהוא גם כן חוקר, שהוא אומר שהוא מצא מי המחבר ויש לו הוכחה לדבר הזה.
מים אם תרצו, יש פה כוסות ויש שם מיני בר. אז אמרנו בעצם מי הביא את החמדת ימים, מי הביא אותו לעולם, מי הרע, מי ילדו. זה הגאון רבי יעקב ישראל אלגזי, זה הגאון המקובל. הוא היה חי באיזמיר, אבל הוא כותב שהוא עלה לארץ ישראל, להשתטח על קברי הצדיקים בצפת, ושם הוא מצא את הכתב יד. איך הוא מצא את הכתב יד? הוא כותב בהקדמה של החלק השני של החמדת ימים ככה: אנוכי בדרך נחני השם בעלותי הר הקודש גליל העליון, אתרא דמראה ביתא עתה לזנה ונטע את שפרירו. והנה איש בא ניצב לקראתי. בא איש אחד לקראתי. ובידו האיספרא דבי רב. ויאמר אלי לך חזק וקנה חמדה גנוזה אל תעמוד על המקח בקניין תורה מקחו מקח וממכרו. בא אליי מישהו ואומר לי, תקשיב, אתה נראה חכם, אתה נראה מבין בדברים האלו, יש לי פה תכריך של כתבים, מעניין אותך, רוצה לראות? ויקץ יעקב משנתו, כן, כמובן לשוד מליצה, ויראה מראות אלוהים נפלאים מתורתו, להורות נתן דבר בעיתו להגיד לאדם יושרו, והיה כל מבקש השם אשר דרכו נסתרה בשנתו את טעמו, לבבו יבין את מעשה השם כנורא, הוא יבין לאשורו, וכולי וכולי. הוא מסביר כאן, הוא מעריך להגיד עד כמה הכתב יד הזה היה חשוב מאוד מאוד. ממשיך אחר כך וכותב שהוא עבד על הכתב יד הזה 2 ימים, כי הכתב יד הזה היה מאוד מאוד מרוטש ולא ברור. 2 ימים הוא עבד עד שהביא אותו לבית הדפוס בתצ"י א', הוא הביא את זה לדפוס. כך הוא כותב, שזה המקור, משם התהווה הספר חמדת ימים, ומשם כולם עומדים במבוכה מי מחבר של הספר. אומר הרב שמואל טפילינסקי, כשאנחנו נסתכל בחמדת ימים חלק ב', פרק ד' דרוש בפסח על התבואה, דף נ"ה, כן, שיש מחלקים איך מציינים, לפעמים דף נ"ה אתה יכול להגיד עמוד א' ועמוד ב', ויש, כשזה מחולק אבל לטורים, אז אתה אומר עמודה א', עמודה ב', עמודה ג' ועמודה ד'. אז כלומר שאם אתה רואה כתוב לך דף נ"ה, עין ב', אתה מסתכל, אתה פותח דף נ"ה, אתה מסתכל בעמוד השני, אתה רואה זה לא שמה, לא. אם זה ספר שמחולק לטורים, אז שכתוב עין ב', הכוונה היא לעמודה ב'. אבל אם זה היה ספר של רק טור אחד, אז כשאומרים עין ב', הכוונה היא לעמוד ב'. אז כאן זה ספר גם כשמחולק לשני טורים בכל עמוד. לכן אנחנו נציין את זה לדף נ"ה עמודה ב'. הוא מביא כאן המחבר חמדת ימים, מביא את הזוהר. זוהר פרשת נשוא, לגבי החומר של הכיסוי ראש של האישה, שאסורה להיות גלויית ראש אפילו בביתה. ככה דעת הזוהר. כידוע, לפי הפשט אין איסור לאישה שתהיה גלויית ראש בביתה, אבל לפי הזוהר, הזוהר מאוד מאוד מחמיר בעניין. מביא פה המחבר את כל הזוהר, ומסיים ואומר, ואשרי הגבר אשר תהיינה עיניו פקוחות להרים מכשול מקרב ביתו וידע כי שלום אוהלו. לפני שנמשיך נקדים ונאמר, שרבי יעקב ישראל אלגזי עצמו, שהוא הביא את הספר הזה לדפוס, הוא הוסיף הרבה הגאות משלו. איזה הרבה הגאות? לא הגאות כמו שאנחנו מכירים, רק תיקוני לשון מה שעושים היום, לא. בזמנם היה נפוץ שעושים הגאות, ממש כותבים לפעמים עמוד שלם, הוספות של המחבר, של המגיע עצמו. זה כאין שכר שהמגיע נוטל על עצמו. הוא אומר, אני עכשיו יגעתי לקחת את כל הספר הזה, להגיע אותו מההתחלה ועד הסוף, מה ישלמו לי על זה? כסף? כסף אני צריך. לא תמיד היו משלמים גם את הכסף. רצו לשלם את זה בחידושי תורה. היה להם תאווה גדולה מאוד, שבעזרת השם שיהיה לכולנו תאווה כזאת, שילמדו את חידושי התורה שלנו. אז מה הם עשו? לקחו את החידושי תורה שלהם ושתלו את זה בתוך המחבר, כתבו את זה אמר המגיע. וככה אומר כביכול, זה השכר שלי. אז גם כאן, בספר הזה חמדת ימים, יש הרבה הגאות ששייכות למגיע, הלא הוא רבי יעקב ישראל אלגזי. אז גם פה, אחרי שהוא מביא את הזוהר, הוא כותב אשרי הגבר שתהיינה עיניו פקוחות וכו', סוגריים, אמר המגיע, אחר כך תוכלו פה לראות את הצילומים, אמר המגיע, הרב בעל באר שבע כתב תוכחת מגולה, בעניין הזה כאין זה. איזה תוכחת מגולה? בעניין זה שנשים וגברים הם שרים ביחד, באותו מקום. שמים באיזה שולחן, עושים להם איזה קונצרט, משהו, והם מתחילים לשיר.
אומר זה ודאי, זה אש בנאורת, זה דבר הזה אסור, והוא העריך בזה ממש כאן 2 עמודות, הביא את הבאר שבע הזה. מסיים להביא את הבאר שבע, הסוגריים מסתיימות. כלומר, דברי המגיע פה מסתיימות. ממשיך, אחר כך ממשיך, מי ממשיך? המחבר. ממשיך וכותב, שימו לב ללשון. ודבריו כולם נכוחים למבין. וכבר הערכנו בחיבור זה בהרבה מקומות בתוכחת זו. והרבנו בראיות תלמודיות, וגם מהמקובלות, אשר כל אחת מהן התועבה היא, ומשרה כוחה של למד קולה כנחש ילך בקרב איש ולב עמוק, וגם הנפש לא תימצא מזומתה, ואין צורך להאריך בזה עוד בזה כאן. הנה כל אחת מהן גורמת רעות רבות וצרות וכו', ואיש על העדה ירעם בקולו כל יללה בקהל רב על עסקי דבר זה וכו'. על מה זה חוזר המשפט הזה? על הזוהר שהוא הביא לפני? על השערות? או שהוא חוזר עכשיו על הקטע הזה של הבאר שבע? נקרא עוד פעם את הלשון, איך המגיע התחיל את הלשון. הרב בעל באר שבע כתב תוכחת מגולה זו, וזה לשונו, תוכחת מגולה יפה מעולה, דבר עם בחורים וגם בתולות, זקנים עם נערים וכו'. ומגיע אחר כך הרב פה ממשיך, ודבריו כולם נכוחים למבין, וכבר הערכנו בחיבור זה בהרבה מקומות בתוכחת זו. כלומר הערכנו בבר תוכחת זו של הבאר שבע, דבר אחד. דבר שני, לא ייתכן בעולם לכתוב כזאת לשון על הזוהר. לא ייתכן להביא זוהר שהוא מדבר לגבי השערות ולהגיד דבריו נכוחים למבין, הערכנו בחיבור הרבה מקומות, הרבנו בראיות תלמודיות. מי אתה שתבוא לחזק את הזוהר? אחד מהתנאים? תביא ממרה של רב אשי ותגיד כל הכבוד דיברת מאוד יפה, מה הקשר? הדבר ברור. זה ליצית כזאת, בשון כאילו, לא באמת שהוא בא לחזק את כוחו, רק פשוט נכון. זה לא המשמעות הפשוטה בוודאי. בפרט שאחרי שהוא הביא את הזוהר, הוא סגר את הנושא מה שנקרא. כתב אשר הגבר אשר תהיינה עיניו בכוחות להרים מכשול מקרב ביתו וידע כי שלום הוא עלו. יפה מאוד. מכאן ואילך מה אתה עוד מוסיף? דבריו נכוחים להבין עוד הפעם. מוסיף, מדבר, מה? דברים מיותרים לחלוטין. המשמעות הפשוטה היא שזה חוזר על בעל באר שבע. וכאן השאלה כמובן נשאלת. לא איך ייתכן שהמחבר בא ומדבר על דברי המגיע. וכי היה לו רוח הקודש? היה לו רוח הקודש, אבל היה לו רוח הקודש שילך וידע מה המגיע יביא ספר באר שבע, והוא עצמו יכתוב עליו ודבריו נכוחים למבין? קושייה. קושייה. זה חמדת ימים הדפוס הראשון, בתצ"א. אם אנחנו נעבור לדפוס השני, בתקכ"ב, תפס בליבורנו אם אני לא טועה, שימו לב מה הוא עשה פה. הוא הביא גם כן, שם זה נמצא בדף נ"ג עמודה ג'. הוא מביא את הזוהר, אותו דבר. מביא את אשרי הגבר, מה שהוא כתב על הזוהר. הוא מתחיל את הסוגריים כרגיל, אמר המגיע, הרב בעל באר שבע כתב תוכחת מגולה וכו'. מסיים, כשאנחנו מגיעים לסיום אנחנו רואים שהמדפיס כאן לקח את הסוגריים ולא סיים אותם לפני הדבריו כולם נכוחים למבין, הוא העריך, שם את הסוגריים עד הסוף. כלומר, המדפיס בא ואומר, רגע, הדברים האלו כאן זה דברי המגיע, זה לא דברי המחבר בכלל, לא ייתכן שהמחבר כותב כזה דבר. לכן הוא אומר, יש כאן טעות סופר, הסוגריים של המגיע אמורים להיות בסוף. אבל זה עדיין לא מספיק, כי הוא כותב, וכבר הערכנו בחיבור זה. מה היה הלשון פה? ודבריו כולם נכוחים למבין, וכבר הערכנו בחיבור זה בהרבה מקומות בתוכחת זו, והרבנו בראיות תלמודיות. זה הלשון של המחבר, הוא זה שכותב את החיבור, נכון? אז כאן זה לא מסתדר, אם זה חלק מדברי המגיע, זה לא יסתדר. לכן הם באו ושינו את הלשון, בשנותו את העמו. מה הם כותבים? ודבריו כולם נכוחים למבין, וכבר העריך הרב בחיבור זה. בהרבה מקומות בתוכחת זו, והרבה בראיות תלמודיות. אז הם הבינו שיש כאן בעיה, אז הם חשבו לתקן את הדבר הזה. מה הם עשו? לקחו את התוספת הזאת לתוך דברי המגיע, אבל שינו גם כן את הלשון. יכול להיות שהרב יעקב ישראל אלגזי גם היה לו ספרים שהוא חיבר וכתב על זה במקומות אחרים. ובחיבור זה. כבר הערכנו בחיבור זה. ככה משמעות על זה. אנחנו מגיעים למהדורה האחרונה
היחסית שיצא תשע"א, 3 כרכים מהודרים, עם מבוא מאוד מאוד נרחב, שהוא אגב אוחז שמי חיבר את החמדת ימים? רבי בנימין הלוי, רבו של רבי משה זקות, ככה הוא מוכיח את זה. הוא קצת מסתבך עם זה שזה, הזמנים שם לא כל כך חפפו, בכל מקרה ככה הוא כותב שמה. הוא מביא את זה, זה נמצא כמו שאמרנו בחלק ב', בעמוד קכ"ח, שם זה כבר לא דפים, דפים היו מציינים אז פעם, עכשיו כבר כולם מציינים עמודים, כל עמוד והזה שלו. שימו לב טוב טוב מה הוא כותב. מביא את הזוהר, פרשת נשוא וכו', שהוא מסיים את הזוהר, מה הוא כותב? ודבריו כולם נכוחים למבין, וכבר ערכנו בחיבור זה וכו' וכו' וכו'. כלומר בא המוציא לאור הזה, הוא אומר לך, זה מה שהוא מסביר את עצמו גם כן בסוף, אפשר לראות בהערה 66, הוא אומר לך, תקשיב, אני רואה את 2 המהדורות הראשונות. אני רואה שהמהדורה השנייה הכניסו את זה לתוך המגיעה, ולכן הם גם כן תקנו את הלשון, וכבר העריך הרב. הוא אומר, זה דבר לא ישר בעיניי. בוודאי שהגרסה הראשונה של הדפוס הראשון, זה הדבר הנכון. זו הגרסה הנכונה. וכבר הערכנו בחיבור זה. כלומר, זה שייך לדברי המחבר. אם זה שייך לדברי המחבר, איך ייתכן שהוא מדבר על דברים שעדיין לא באו לעולם? תשובה, מזה הוא מסיק שיש כאן טעות סופר. הקטע הזה, 2 הקטעים יותר נכון, שנתפסו אחרי ההגעה, אמורים להיות לפני ההגעה. לא רק לפני ההגעה, לפני ואשרי הגבר בכלל. כי הוא מבין שאחרי שאומר את אשרי הגבר זה כבר לא מתאים. אז מה שיצא זה ככה, מביא את הזוהר, והוא כותב על הזוהר, דבריו נכוחים למבין, וכבר הערכנו בחיבור זה בתוכחת זו. איזה תוכחת? הביא את התוכחת? איפה הערכנו בחיבור זה בהרבה מקומות? איפה כבר כל כך דיבר? בשאר מקומות, אם זה חוזר על הבאר שבע, הוא דיבר על הנושא של הצניעות, הוא העריך כמה פעמים. אבל על הנושא של השערות לא מצאנו. גם הלשון להגיד את זה על הזוהר, זה ממש לשון לא מסתדרת. הערכנו, אתה מחזק אותו, מה זה? יהודה ועוד לקרא, ככה מדברים לגדולים? זה לא צורה של דיבור בכלל. ועוד, יש לו עוד המשך, הנה כל אחת מהנה גורמת רבות, רעות וצרות, ואיש על העדה יחם בקולו, כל יללה בקהל רב עד יזכה דבר זה, ויאיים על הדבר כיד השם הטובה עליו, ויקע ארץ בשבטי פיו, לא יירא ולא יחת. מה קרה? על מה רעשה כל הארץ? על זה אתה הולך לגזם כל הזמן באיום וגיזום, על מה? שאנשים לא ילכו בגילוי ראש בבית? על זה חרדה כל הארץ. כל מי שעיניו לא לבבו מבין שהתיקון הזה שלא במקומו. זה ודאי, זה לא נכון. זה צריך להיות אחר כך. זה חוזר על הבאר שבע. אבל יש לנו כאן בעיה. איך אנחנו מיישבים את כל הדברים האלו? מישהו פה עמד כבר על העניין? המלד אבטשי שקיבל את זה, והוא שינה את זה. הוא כתב גם, גאות משלו, והוא הכניס את תוך דברי המחבר. אתה צודק, זה דבר שייתכן, אבל בוא נגיד ככה, עדיין לא התקבל דעה אחרת שנכנסו, חלו פה ידיים אחרות. המחבר בעצמו הוציא את זה. אתה צודק מה שאתה אומר, במקרה שזה עבר הרבה זמן, ואז אנשים אחרים עוד מכניסים הגאות. אבל כאן המגיע עצמו אומר לך, אני מצאתי את הכתב יד הזה, אני הוצאתי את זה לדפוס. אז לא חלו בו ידיים אחרות. לא יכול להיות שהוא יריך בהגאות אחרות? לא מצאנו את זה, וגם הוא אומר שאנחנו בחיבור זה בראיות אחרות, ולא מצאנו את זה. אתה רואה גם שהמדפיס השני, הוא הבין שיש כאן בעיה. הוא שינה את זה עד כדי כך שינה שיש טעות סופר. והשלישי, מהדורה השלישית, בכלל אמרו לך לא, זה שייך לשמה. הם למדו את הספר וראו שזה לא מתאים. יכול להיות לא שהוא לא מגיע בצורה לא נכונה, יכול להיות שהוא לא התחיל בצורה נכונה. הבאר שבע שקשור באמת אולי למחבר. הוא התחיל את זה... וזה בסוגריים, זה אמר המגיע. לא, אולי זה באמת טעות, וצריך להגיד את הבאר שבע עם דברי המחבר, ואחרי זה אמר המגיע, אחרי הבאר שבע. אתה אומר להוריד את הסוגריים. הכל מדברי המחבר וזהו. המחבר בעצמו, המגיע בעצמו לא הוסיף דברים משלו? רק את הבאר שבע? המגיע הוסיף את הבאר שבע וסיים את הסוגריים לפני הזה. טוב, זה מביא אותנו לפרשה שלנו, פרשת ויגש. ויקר יוסף את אחיו, והם לא הכירו. למה? הוא כשהוא יצא מאיתם היה בלי חתימת זקן. וכשהם יצאו ממנו, כשהוא ראה אותם פעם האחרונה, הם היו עם חתימת זקן. לכן הם הכירו אותו, הוא הכיר אותם והם לא הכירו אותו. אבל עדיין נשאלת השאלה, אתם לא מצליחים לזהות אותו? אתם לא רואים?
כל הסימנים מובילים שזה יוסף. כל הנחלים הולכים אל הים. הוא מההתחלה בא ואומר לכם, אתה הגדול, אתה השני, השלישי, הרביעי. הכוח שעשה שם מנשה, שהוא רקע ברגליו, מה שמבואר בספר הישר, ומה הם אמרו? אין זה רק מכוח של אבא. זה בית אבא. טוב, זה בית אבא. ואתם עצמכם שלחתם את יוסף למצרים. אז מה הבעיה להגיד? שלחתם אותו למצרים, והנה עלה לגדולה. אומר שם הרמב"ן, הדבר הזה לא העלו אותו בקצה מחשבתם בכלל. אנחנו התרגלנו, כן? לימי הגן למדנו את הפרשיות, שיוסף ירד למצרים, היה סיפור עם פוטיפר, והוא עלה לגדולה, ונהיה משנה יפה מאוד, סיפור מאוד מאוד יפה. זה דבר הגיוני? היום יבוא מישהו לאמריקה, יזרקו אותו באחד שם, האנשים שם, השחורים שם, יהיה שם בזוי והכל, ואחר כך בן אדם יצטרך להיפגש עם נשיא ארצות הברית, כמה חודשים עד שקובע איתו פגישה, ומשמע ראש והכל, מישהו יחשוב לרגע שזה הוא בכלל? הדבר הזה לא שייך. אומר הרמב"ן גם כאן, לכן אומר הרמב"ן, הם לא העלו אפילו שהיה את כל הסימנים לכאורה, שזה שייך, שזה יוסף, הם לא חשבו לרגע על אותו דבר. אותו דבר גם פה. המחבר של החמדת ימים הוא לא אחר מאשר רבי ישראל יעקב אלגזי בכבודו ובעצמו. הוא זה שעשה את כל הסיפור הזה. מה שהוא אמר שהוא הלך ומצא כל מיני כתבים ומישהו נתן לו, הכל סיפור כיסוי אחד גדול. אנחנו עוד מעט נראה למה הוא עשה את זה ומה היה העניין שלו. אבל זה כבר מזכיר לנו את מי? את התורה לשמה. התורה לשמה גם כן כותב, מצאתי כתב יד ישן נושן ועבדתי עליו והכל, בסופו של דבר התגלה למעלה מכל ספק שזה הוא. שזה שהבן איש חי עצמו. אותו דבר מגיע, רבי יעקב ישראל אלגזי כמובן היה לפניו, והוא גם כן עשה את אותו סיפור כיסוי. הוא היה באזמיר, הוא אומר הלכתי לצפת ושם מישהו נתן לי את זה ועבדתי על זה מאוד קשה והכל. זה לא שהוא הלך לצפת ואף אחד לא הביא לו את זה אחרת, זה כתבים שלא אישיים. אבל כדי לטשטש את הדברים, מה הוא עשה? הוא השתמש כביכול בשתי כובעים. היה לו כובע אחד של המחבר, כובע אחד של המגיע. תתארו לעצמכם לכתוב כזה דבר, זה מאוד מאוד קשה. להיות בכובע של המחבר, לאחוז ראש, איפה אתה מחבר, איפה אתה מגיע, שלא יקרו טעויות מביכות כאין אלו. אבל רצה הקדוש ברוך הוא, וטעות אחת נשתיירה. זה הטעות הזאת. הוא בעצם סגר את הסוגריים, הוא המשיך, וכבר הערכנו בחיבור זה, כמובן, כן, הערכנו, אני הערכתי, אני המחבר. הוא לא ראה בזה פסול באותו רגע הראשון. אבל באים, ולכן הוא המשיך הלאה, אפילו לא שם לב לטעות הזאת. ובאים המדפיסים אחר כך, וכל אחד מנסה למשוך לכאן, זה עושה לך עוד טעויות, זה מוסיף לך, זה משנה לך קטעים. טוב, תבינו, האוצר נמצא מתחת הגשר, אתם לא יודעים מי המחבר, הנה, זה המחבר. ויקר יוסף את אחיו, והם לא הכירו. אף אחד לא חשב לרגע שהמחבר זה הוא בעצמו, אז אף אחד גם לא נתן לשים לב על הדבר הזה. זה מגיע הרב שמואל תפילינסקי, שהוא עוסק בדברים האלו, יש לו ראייה חדה לנושא הזה, והוא אומר, רגע, מכאן אתה דווקא למד שהוא עצמו גופה המחבר. איך? מותר לשקף? זה כבר נושא אחר, מה עם הבן איש חי, איך הוא כתב על עצמו שזה יחזקאל כך לי. זה תראה בשו"ת לב ים בסוף, יש על זה הרבה אריכות, לא נוכל להיכנס לזה, למה הוא עשה את כל זה. מה הראיה לזה הרב שבאמת זה ככה? שהם מגיעים מכל הכיוונים דחוקים? אז יפה. אז קודם כל יש לנו הרבה דחוקים מכל הכיוונים. גם מי שסובר, וזו הדעה הרווחת היום, שמי שחיבר את זה רבי בנימין הלוי, שהוא חי בצפת, יש הרבה קושיות על זה, כי הוא מזכיר ממש הרבה אחרונים שחיו ממש בתקופתו. ולפעמים זה נראה טיפה אחרי, ואז אני לא מבין, אמרת שאתה מצאת כתב יד ישן נושן, לפחות 15 שנה עברו על זה, אז איך אתה מזכיר כתבים יותר מאוחרים? הרבה דחוקים נאמרו בעניין הזה. וכן מהם, לא מהם, אבל ברגע שאתה אומר, תקשיב, הוא עצמו מחבר הכל, והיה יעקב למישור, והרכסים לבקעה, הכל מסתדר לך.
כפתור ופרח. הכל, הספרים המאוחרים, נכון, היה ספרים מאוחרים, אבל זה הוא בעצמו, הוא הכיר את כל הספרים, הכיר את הכל. הוא ידע את הכל. ואם נשים לב גם כן, הנושא הזה של התפילה, שזה הרי עוסק כל החמדת ימים ועבודת השם והכל, היה קרוב מאוד מאוד לליבו. ומיד אחרי שהוא עלה לארץ ישראל בתצ"ה, הוא כבר הלך לחבר את שלמי ציבור ושלמי חגיגה. שלמי ציבור זה עוסק בכל דיני התפילה של הסדר יום הרגיל. שלמי חגיגה זה עניינים של תפילה של המועדים. אתה רואה שהוא היה עוסק הרבה זה בנושא הזה של התפילה והמועדים. זה הגילוי, כמו שאמרנו, אפשר לראות את זה עכשיו. בספר הזה של, כמו שאמרנו, היו דברים מעולם, הוא שם כותב דבר שהוכחה הרבה יותר חזקה. שם הוא אומר שמהדורה עצמה במהדורה עצמה יש עותקים שכתוב בהם וכבר ערכנו בחיבור זה ושהסוגריים כבר הסתיימו לפני, ויש עותקים שהסוגריים אחר כך, והוא כותב וכבר העריך הרב. כלומר, מה שאנחנו ראינו בתקכ"ב במהדורה השנייה, הוא אומר יש עותקים כבר במהדורה הראשונה ככה. זה לא שהמהדורה השנייה החליטו לעשות את זה, כבר היה עותקים כאלו. מי עשה עותקים כאלו? הרי איך היה עובד דפוס, כן? לא כמו היום, אתה שולח את זה וזה מודפס. היה הכל על גבי לוחות. ולוחות זה לא כמו היום לוח, אתה מטביע עליו, אתה רוצה לשנות עמוד, אז אתה פשוט מכניס למכונה הדיגיטלית לשנות עמוד וזהו. זה הכל היה לסדר את האותיות. לסדר אותיות של עמוד שלם. של אולי נגיד 3-4 עמודים, אחר כך סותרים את כל האותיות, וזהו, ואז אתה רואה, כדי לתקן, מה היו עושים? לוח הטעות. כל אחד יכול לראות בספרים הישנים, בסוף יש לוח הטעות, לפעמים עמוד וחצי, ומה שמצאו אחרי ההדפסה, תראו שיש, שמו את זה בסוף. אף אחד לא ילך לסתור עכשיו את כל הלוח בשביל טעות קטנה, זה לא ייתכן. אבל כאן, אתה רואה שמהדורה הראשונה, ככה הוא אומר, שהוא ראה מהדורות, שיש עותקים שכתוב שם כבר, כתוב שם כבר, שזה בשם הרב כביכול, שהכל הכניסו את זה לתוך דברי המגיע. מי יכול לסתור את זה? מי יכול לעשות את זה? המגיע עצמו, ביעקב ישראל הגזי, הוא קלט שיש שם טעות, אז הוא אמר להם, תעצרו את ההדפסה, אני רוצה כאן להחליף את הלוחות. מה שהודפס, הודפס, את הנעשה אין להשיב. אבל מה שעדיין לא הודפס, הוא הלך ושינה את זה. ככה הוא אומר, אני לא ראיתי את הכתבים האלו, מה שאני ראיתי בכל אופן בהוצאה החוכמה אפשר לראות את 3 המהדורות האלו. מהדורה הראשונה רואים, כמו שאמרנו, הסוגריים מסתיימות לפני, והוא מדבר שזה בשם המחבר, וזה אחר כך. אבל זה הוכחה ניצחת וברורה, שהוא בעצמו חיבר את הנושא הזה. לפני שננסה להבין למה הוא עשה ככה, אנחנו נענה על שאלה קטנה שבוודאי מנקרת בראש כל אחד. טוב, מצאת ראיה אחת. אז מה, בגלל הראיה הזאת עכשיו תשנה את הכל? אף אחד היום לא אמר ככה. אף אחד לא אמר ככה. זה אלא השערה כזאת, זה אלא השערה אחרת. אולי יש כאן באמת חשש ששבתאי צבי. אתה בא עכשיו בראיה אחת כזאת, אתה אומר את הכל. מה הקשר לשבתאי צבי? יש הרבה בספר הזה, הרבה לשונות, כמו המלך ירום הודו, או כל מיני ראשי תיבות שזה, המשמעות היא שזה רומז על נתן העזתי, מה שהיה בזמנו, עם שבתאי צבי וכל הכת שלו. אז לכן חשדו בו חלילה שהוא היה מהכת הזאת. ולכן מחקו את התפילות שלו, חלק כמובן, רק מישהו בדורנו היום שהוא הלך על זה כל כך חזק, למחוק את התפילות, למחוק את הכל. אז לכן זה מה שחשדו בו. אבל יבוא, טוען ויטען, יגיד לך, טוב, מצאת ראיה אחת, מה יש בזה? זה ראיה אחת, יש לי ראיות אחרות. זה צריך להביא את המשל. מה המשל? היה גן חיות, כן? היית פעם בגן חיות שהיית ילד? היית. היה שם פעם אחת האריה שמה מת. שבק חיים, קיבל התקף לב, כנראה אחד הילדים הבהיל אותו, קיבל התקף לב, מת. טוב, אמרו בגן חיות, מה נעשה? יבואו עכשיו אנשים, יראו, אין פה אריה, יגידו, לא משלמים, תחזירו לנו את הכסף, עשו בלגן. לכן מה עשו? הלכו לאיזה מישהו, משועמם בשוק. הוא לא, תגיד, כמה אתה מרוויח ליום? מה מרוויח? כמה מרוויח? 100-200 שקל? הוא בוא, אנחנו ניתן לך משכורת 500 שקל ליום. כן, יפה. מה אני צריך לעשות? מה שאתה צריך לעשות זה דבר אחד. תלך, אנחנו לוקחים לך את הפרווה של האריה, לוקחים את הפרווה של האריה, אתה נכנס לבפנים, יושב כל היום, הולך מדי פעם ועושה, נואם ככה בקול, כמו נעמה של אריה. זהו, לא צריך לעשות כלום, זהו. מ-9 עד 6, אתה אחר כך בא, יוצא, אחרי שכל המבקרים יוצאים, מקבל ארוחת ערב לתפארת, הולך הביתה 500 שקל בכיס. טוב, ככה אין בעיה.
ככה הלך, ככה עשה יום ראשון, יום שני, יום שלישי, וכבר התחיל להתעייף, זה כבר לא קל. כמה אפשר להיות אריה וללכת ולבוא, והילדים צוחקים ומסתכלים וזה. טוב, הגיע היום הרביעי, והיו שם קבוצת מבקרים, והם מסתכלים על האריה והכל, פתאום אחד המבקרים שומע את האריה ירום הודו, מה הוא אומר? הוא פולט שתי מילים, אני עייף. אני עייף. מה, אריה מדבר? מה זה פה? איך יכול להיות? הלך מהר למשרד של ההנהלה, של הגן חיות, אמר להם, סליחה, אתם מרמים עלינו? אני הולך לעשות עליכם כתבות? מה קרה, אדוני? מה? הנה האריה, זה לא אריה אמיתי, זה אדם. מה פתאום? זה אריה, התווכחו. מאיפה אתה יודע שזה אדם? הוא לא, מה זה מאיפה? הוא אמר, אני עייף. מה, שמעתם אריה מדבר? אמר לו אחראי, דחילק, עזוב אותך. או 5, 6 שעות, 7 שעות הוא רק נוהם. פעם אחת אמר אני עייף. נו אז מה? בשביל זה תלך אחרי הרוב. בשביל זה אתה אומר שהוא לא אריה? זה המשל. מה הנמשל? יש טעויות, יש דברים שברגע שאתה קולט אותם, זה כמו אותו אריה שאומר אני עייף. זה טעות מוכחת, שאין על זה שום תשובה שבעולם שתניח את הדעת. אתה יכול להיכנס לדחקים ולדברים ולנסות, אבל כל מי שיש לו עיניים בקודקודו מבין בבירור שהקרבות מצביעים על זה שהוא עצמו היה המחבר. הוא השתמש בשתי כובעים, וכאן משמיים נתנו לו מקום לטעות, כדי שבעוד 300 שנה ינקו אותו מכל החשדות שתפלו עליו. למה אנחנו עוסקים בזה? מי כתב? מה זה משנה כבר מי כתב? זה לא מה נפקא מינה. אנחנו יושבים לחקור ולדרוש, ואנחנו פה פתחנו משחק חקירות, לא פתחנו משחק חקירות. אנחנו רוצים לדעת האם אפשר לסמוך על הספר או לא. עוד מעט נראה 90 אחרונים מאז החמדת ימים שהיללו ושיבחו את החמדת ימים והביאו אותו. ומה, כולם טעו חלילה? אבל אנחנו היום מקיימים בעצמנו מה שכתוב, וגלותי היום את חרפת מצרים מעליכם. אם רבי יעקב ישראל אגזי מסכן נמצא בשמיים ורוצה שילמדו בספר שלו, ובאים כל מיני אנשים ומכפישים את זה. אז הנה, הניח הקדוש ברוך הוא כבר אז, הקדים תרופה למכה, שם מקום טעות אחת, כדי שאנשים בסופו של דבר ישימו לב לטעות הזאת ויבינו שזה הוא בעצמו. מה שנשאר לנו להבין, למה הוא עשה את זה? אז התורה לשמה, אפשר לראות גם כן בשו"ת לוויין בחלק הראשון, בקונטרס הכללים בסוף, בתשובה הזאת שעוסקת על התורה לשמה, יש לזה הסבר רחב שם. בקצרה מאוד נגיד שהוא לא רצה שיסמכו על זה להלכה, כי זה לא ספר, זה לא תשובות שהתחברו להלכה, הוא פשוט היה לומד גמרא והוא לקח מתוך זה שאלות ותשובות. כלומר, אם אני אדפיס את זה בצורה כזאת, כולם יסמכו על זה להלכה, כי יבינו שזה ממני. לכן הוא עשה את זה בעילום שם, אפשר לראות שם. אבל כאן מה העניין? אתה מפיץ את זה כדי שיסמכו על זה, שילמדו בזה. התשובה היא, הוא היה חי באיזמיר, כמו שאמרנו, הוא עדיין היה בתחילת דרכו. היה צעיר. צריך לראות בין כמה זה יוצא, בין כמה הוא היה. הרי את כל הקריירה שלו, מה שנקרא, הוא התחיל רק אחרי שהוא עלה לארץ ישראל. אז הוא התקבל שם לחברות של מקובלים, שם הוא הדפיס את כל הספרים שלו, העיקריים והכל. שם היה העיקר, אבל לפני זה מי הכיר אותו? תאר לעצמך, בא מחבר אלמוני, מכירים אותו, חכם, נחמד, טוב, בא מוציא ספר כזה, ותפילות, ודברים, מי יקבל את זה? מי יאמין לשמוע אותו? אז היו אולי ככה, החברים שלו היו מסתכלים על זה, אומרים יפה מאוד וזהו. יש מושג, אין נביא בעירו. לפעמים אדם מתגדל באיזה מקום, והוא נמצא שם, הוא יכול ללכת למקומות אחרים, כולם נקדישך ונעריצך, קמים לכבודו הכל, אבל כשהוא נמצא באותו מקום, שהוא נמצא בתוך עמי אנוכי יושבת, אף אחד לא מעריך אותו, לא מכבד אותו. לא שום דבר, למה? אפשר לראות, יש כאלה מרצים גדולים בשלום בית, בחינוך ילדים. הם באים, הם מלאים אולמות, אנשים מתייעצים איתם הכל, אבל כשהם באים למקום שלהם הכל, זה טוב, ולא מתייחסים אליהם כל כך. אפילו יגיד לו, שמה, אני רואה שאתה עם הילד לא מסתדר, אתה רוצה שאני אעזור לך? לא, תודה, אני מסתדר. אבל כשהוא בא להרצאה והכל, שם זה כבר נראה אחרת. אז אותו דבר, גם פה זה נקרא, אין נביא בעירו. בא רבי הרב אלגזי, אמר, יש לי ספר כל כך טוב, עמל עליו. כל כך רצה להוציא אותו. אין לכם מושג כמה צער יש לאדם שיש לו כתבים טובים, והוא רוצה להוציא, ומה שמונע ממנו זה הממון, זה הכסף. היה לו מאוד מאוד קשה עם זה. לכן אמר, אני עושה תרגיל. אני אומר, כאילו הלכתי לצפת, וכאילו מצאתי את זה שמה, ואז יהיה לזה הילה של חכם קדמון. וברגע שיהיה הילה של חכם קדמון, יתפסו את זה בצורה חזקה.
מה תגיד, זה גניבת דעת? זה לא גניבת דעת. למה? אתה אומר זה שם חכם קדמון וישן, מה נאמר, לפני 15 שנה מה קרה? וכי אני לא עשיתי כמו בסמים ראש, אמרתי זה תשובות הראש, שזה של ראשון, אומר לך, ישן נושן, 15 שנה, 20 שנה, 30 שנה, עדיין אני חי בדור הזה. הוא הכיר את מעלתו, הוא ידע שהוא, אפילו שהוא היה צעיר, מעלתו גדולה מאוד, כמו אחד שחי בדור הקודם. מה יש בזה? והכל הולך אחרי הרושם הראשוני. האדם פותח ספר, איך הוא בוחן את הספר? קודם כל, מי אתה? מה המחבר? אתה מחבר גדול, אתה זה, אני אקרא בספרים שלך. ואז הוא רואה באמת, טעמו הוא כי טוב. את טעמו כצפיחית בדבש, יפה מאוד. אבל אם האדם בעיקר יש לו רושם שלילי על איזה ספר, זה ספר לא טוב, הוא פותח, הוא לא מנסה אפילו לראות כמה יש בו, אם יש בו באמת, יש בו עץ עם עין, זה טוב או לא טוב, הוא לא מצליח לראות את זה, למה יש לו רושם שלילי על המחבר. אמר הרב אלגזי, אני אעשה את זה הילה של החכם קדמון. כמו שאמרנו, לא מדי, סך הכל דור קודם, ממילא יסתכלו על זה אחרת. יסתכלו על זה אחרת. יגידו, תשמע, זה נראה משהו טוב, ובאמת שיסתכלו בפנים, טעמו ראו כי טוב, כולם יראו איזה אוצר יפה מאוד יש כאן. חמדת ימים אותו קראת, ממש כפשוטו. אבל עדיין, היה לו בעיה אחת. מי ייתן לו על זה הסכמות? מי ייתן הסכמות על ספר עלום וחתום שאף אחד לא יודע ממי הוא? מי ייתן לו הסכמות על כזה דבר? צריך מישהו שיעבור על כל הספר. כל הספר, מההתחלה ועד הסוף, זה קשה למצוא כזה דבר. אז אם נשים לב, יש שתי הסכמות שנמצאות בספר חמדת ימים. מי הם? הראשון רבי חיים אבולעפיה, והשני רבי יצחק הכהן. כן? לא הרב יצחק כהן של שמואל הנביא. רבי יצחק הכהן היה בעל הבתי כהונה. הוא היה תלמיד של הפרי חדש, הוא היה רבו של מרן החידה. היה גדול, עצום ונורא. שתי אלו נתנו הסכמה. איך הם קשורים למחבר? כמו שאמרנו הרב אלגזי, הם היו רבותיו, הם הכירו אותו. כשאדם רוצה להדפיס ספר שלו, למי הוא ילך לבקש הסכמות? קודם כל, מהרב שלו שמכיר אותו. ומאלה נפצה כל הארץ. אתה מראה לרב השני, הנה הרב הזה כתב, או גם הוא מצטרף. אחר כך לרב השלישי, הרביעי וחמישי, וכן על זה הדרך. ואז עוברים, מגיעים עד לגדולים, אתה מגיע להכי גדול, ואז ממילא גם שאר הרבנים חותמים, ככה זה הולך. עולים ויורדים בו. אז הוא הלך לרבנים, שתי הרבנים שלו. מסתבר מאוד שלהם הוא כן גילה. קשה לי להאמין שלהם הוא לא אמר כלום, ואמר בואו תעברו על הכתב יד, כי יש להם הסכמה מאוד מאוד נלהבת. לא מתאימה לסתם כתב יד ככה שמוצאים אותו לכתוב. הוא גילה להם שהוא המחבר, והם הכירו בו ובכוחות שלו, עודדו אותו, נתנו לו הסכמות נלהבות ויפות מאוד. גם אדם שרוצה להדפיס את הכתבים שלו, ויש לו כתב יד בהגדה ובהלכה. מה הוא יקדים קודם? בהלכה. למה? יתחיל עם ההגדה, יגידו זה דרשן. זה דרשן. יש לו כתבים על שלום בית, יגידו זה מדריך חתנים, יפה מאוד. יש לו על חינוך ילדים, יגידו טוב, זה יודע טוב בחינוך ילדים. תאר לך אחד שהתפרסם בעולם, כי הוא אחד שמומחה בנושא של חינוך ילדים, פתאום מתחיל להוציא ספרים בהלכה. איך מסתכלים עליו? בסדר. יש לו משהו חמוד, לכן לא. לא צריך להתפרסם בעולם, קודם כל, בדבר הכי חזק שהוא יכול. אם הוא לא יכול להיות פוסק, אז לא, אני לא מדבר עליו. אבל מי שיש לו כוחות גם לזה וגם לזה, אתה מתפרסם בעולם כפוסק הלכות. אחר כך, אחרי שיש לך פוסק הלכות, אחרי שאתה כבר פקיע שמה והכל, אז אתה בא ואתה אומר, תשמע, יש לי גם נושא של חינוך ילדים, יקשיבו לך הרבה הרבה יותר. אתה מדבר גם בכובע של רב, לא רק סתם שאחד שמבין בחינוך. גם מבין בחינוך וגם רב יקשיבו לך שבעתיים. מי עשה את זה? מרן הרב עובדיה עשה את זה. היה לו כתבים גם כן בהגדה, ענף עצבות. מתי הוציא את זה? אחרי שהוציא הרבה ספרים בהלכה, הוציא גם כן ענף עצבות. תראה, כולם לומדים בזה היום, אני כבר לא יודע מה קורה, אבל כשאני הייתי בחור, לומדים בזה כסדר, ממש. היו מכל דף ודף. רב משש, במכתב הערכה שהוא כתב לרב, הוא הודפס בתחילת יביע עומר חלק י', הוא מציין את זה, הנה גדול גם בהלכה וגם בהגדה. אבל קודם כל הלכה. קודם כל הדבר הכי גבוה שאתה יכול, אחר כך תמשיך הלאה. אז זה הבעיה שעמדה על הרב אלגזי. אם הוא כבר היה, הספר הזה הוא היה כותב אותו באחרית ימיו. אחרי שהוא כבר התפרסם, אולי צריך לעשות את כל התרגיל הזה. הוא היה בא ואומר, זה ספר שלי, כולם הם מקבלים. כל העם היו עונים אחריו מקודש. אבל לפני שהוא התפרסם, מי מכיר אותו? מי יודע אותו? זה מאוד קשה ההתחלה. כל ההתחלות קשות. לכן הוא עשה את כל הדבר הזה. ברגע שאנחנו יודעים שזה המחבר, הרי שהוא התנקה מכל החשדות,
כל הרמזים, כל הדברים שכביכול עשו עליו, הנה מצאת פה ירום הודו ופה, יכול להיות שהיו כל מיני שאריות שזה היה הנוסח שטבוע בזמנו, יכול להיות עוד מימי שבתאי צבי. אבל זה נוסח אפילו לא שם לב לתקן אותו. אבל מה, זה פוסל את המחבר? המחבר לא היה טוב חלילה? מחבר טוב מאוד, הוכיח סופו על תחילתו. מראשי המקובלים היה. מי היה הבן של רבי יעקב ישראל גזי, אתם יודעים? המערית אלגזי. מערית אלגזי יש לו חיבור מאוד מאוד ענק על הלכות בכורות וחלה להרמב"ן. יש איזה בסוף הבבלי על מסכת ברכות, יש שם הלכות בכורות להרמב"ן. יש ספר מערית אלגזי על הלכות בכורות. האשכנזים מאוד מאוד אוהבים אותו, מפולפל מאוד מאוד. זה היה הבן של רבי יעקב ישראל אלגזי, והוא כותב עליו, אבי רכב ישראל ופרשיו, פקיע ומומחה, בצלם קידשו שמיים, דמה לבר אלוהים, מן הרמתיים, מן אוהל השרף, בעל כנפיים, ממש כותב שם דברים בהקדמה לנאות יעקב, מאוד מאוד חזק. עיר וקדיש, מי כתב את זה עליו? אחידה, כותב על זה, זה תואר ששמור אצלו ליחידי סגולה, הוא כתב את זה על האור החיים הקדוש. כשהוא נפטר, כשרבי יעקב ישראל אלגזי נפטר, אז אחידה שלח איגרת לבן שלו, למערית אלגזי, הוא כותב, הלא לאמונה חשך עולם בעדי, אוי לדור שעבד מנהיגו, חסידה קדישה, קדוש יאמר לו, איזה לשונות, לא כמו היום, ככה כל אחד כותבים לו רשקה בהג, זה לא ככה, הם מאוד מאוד, הם הקפידו מאוד מאוד בתוארים שהם נתנו לכל אחד. כשהוא הגיע לירושלים, כמו שאמרנו, שמו אותו כבר בראשם, והוא גם כן היה ראשון לציון שנה אחת. שנה אחת היה ראשון לציון. אחר כך כבר נפטר. היה בעל בתי כהונה, כמו שאמרנו, הוא היה הרב שלו, בתקט"ו, הוא נפטר ומינו אותו לראש וראשון לחכמי ירושלים, ערד הערד ישראל, ושימש כשנה בלבד, עד שהתבקש בישיבה של מעלה בי' בתמוז תקט"ז. זה הרבה חיבורים שלו, זה קצת כדי לראות על הגדולה שלו. כמובן, המפורסמות הן צריכים ראייה. טוב, בזמן שנשאר לנו נגיד עוד משהו שקשור לזה. עוד משהו שאנחנו נראה איזושהי הקבלה יפה בין החמדת ימים לבין השאר הספרים שלו. אמנם פה אנחנו נראה הקבלה שהיא נראית להפך, אבל זה אותו רעיון. הנידון הוא ברכת מעין שבע של בליל פסח שחל בשבת. נידון מאוד מאוד ארוך, נמצא ביביע עומר בחלק ב', חלק אור החיים סימן כ"ה, הוא דן בזה בארוכה. מסקנה כמובן שלא אומרים ברכת מעין שבע. יש רבנו ניסים שהוא כותב שלא לומר אותה, כיוון שכל הטעם תקנו את זה מפני תקנת המזיקין. בליל פסח זה לילה משומר בא מן המזיקין, ולכן אין צורך לומר את ברכת מעין שבע בליל פסח שחל בשבת. חמדת ימים, הוא כותב בשבת פרק ו', ולפי טעם פנימיותן של דברים אלו, אין למנוע מלאומרו כל ליל שבתות, אף כשחל להיות יום ראשון של פסח בשבת. אף כי לפי הפשט לא ייתכן, כי אז משומרת מן המזיקין, כמו שכתבו הראשונים. אז זה החמדת ימים. אז כשבהתחלה, כשהמחברים הביאו אותו, אפשר לראות בקונטרס האמת תורת דרכה של הרב אלעזר כהן. הרב אלעזר כהן, הוא כותב שמה ממש קונטרס שלם מאוד מאוד יפה, שכתב להוכיח באותות ומופתים כמו דעת הרב של לא לומר. הוא מביא את החמדת ימים והוא דן בזה, קודם כל אומר לך, אני לא יודע מי המחבר, הכל, אבל אפשר לראות אחר כך, זה היה החמדת ימים, אבל בשלמי ציבור, שלמי ציבור הוא כותב, איפה הלשון פה? שלמי ציבור הוא כתב כדבר פשוט שאין לאומרה בליל פסח שחל בשבת. תבואו, תקשו עלינו קושייה. אם אתה אומר שהחמדת ימים זה אותו מחבר, אז מה, הוא סותר את עצמו? כאן אתה אומר שלא, כאן אתה אומר לומר, כאן אתה אומר שלא לומר, מה התשובה? קבלה בפשט, לא, הוא דיבר לפי הקבלה. גם בשלמי ציבור זה הכל שם גם על פי קבלה, וככה הוא פוסק, הוא לא אמר שעל פי הקבלה אפשר. פסק שלא לומר. אלא מה? מחבר כשהוא היה בצעירותו, כשאנחנו אומרים רבי, שהיה בצעירותו ובזקנותו. אז כשהוא היה אדם בצעירותו שהיה באיזמיר, הוא אומר, תקשיב, לפי הפשט, לפי הקבלה נראה, ותמיד צריך לומר את זה. לפי הפשט יש לך כל מיני טעמים, לפי הפנימיות נראה שאין חילוק. אבל אחרי שבא לירושלים,
ודיבר עם חכמי ירושלים, והתבשם מהם, חזר בו. אמר לא ייתכן, מה פתאום? אם ככה זה הטעם, גם על פי הקבלה הוא דיבר עם כל החברים שלו, ומצא שאין לזה מקום על פי הפשט, על פי הקבלה. מי היה החבר שלו? הרשש. מי כותב שאין מקום על פי הקבלה? אתם יודעים מי כותב? מי כותב שעל פי הקבלה אין מקום לומר את ברכת מעין שבע בליל פסח שחל בשבת? הרשש בעצמו, אבי אבות הקבלה, הוא בעצמו כותב שאין מקום, אבל הוא כותב בגלל שבגמרא לא חילקו אז גם אני לא מחלק. וזה השתברו קולמוסים רבים להבין את שיטתו בקודש, מה אני לא מבין. אם אתה אומר שאין מקום על פי הפשט, אז איך אתה אומר כאן שזה... אם אתה אומר שגם על פי הקבלה אין מקום, אז איך אתה מכריע כנגד הראשונים וכו', איזה אריכות גדולה. אבל כשהוא בא, והוא דיבר עם הרשש חברו בעצמו, הוא אמר לו אין מקום על פי הקבלה. אומר אם אין מקום על פי הקבלה, גם על פי הפשט אין מקום. אז אנחנו לא נאמר. אז הנה אתה רואה שהמחבר, חמדת ימי עצמו חזר בו. וממילא כל האלה שמסתמכים על החמדת ימים בנידון הזה של ליל פסח שחל בשבת, אנחנו נגיד להם המחבר בעצמו חזר בו. איפה? בשלמי ציבור. לסיום נאמר יש קונטרס חמדת ימים שכתב אותו הרב משה צוריאל בבני ברק תשס"ד. אין אותו בהוצאה החוכמה. והוא מביא שמה 90 אחרונים מהדור של החמדת ימים, 90 אחרונים מהדור של החמדת ימים שאישרו וקיימו אותו. מה פירוש אישרו וקיימו? הביאו אותו. הביאו מהדברים שלו. יש חלק שכתבו עליו יותר, יש חלק שרק הביאו אותו. 90. אומר לך קודם כל, אנחנו נכיר אותה ממש בקצרה, כמובן לא את הכל. אפשר לראות אחר כך גם כן כאן. הוא לא עדיין לא נודע שהוא המחבר, אז הוא אומר קודם כל עצם זה שרבי יעקב ישראל אגזי עצמו, כתור המגיע, הולך ואומר לך, ישבתי על הכתב יד ועבדתי עליו ועשיתי, אומר לך, מי גדול ממנו? שהוא הולך והוא מוציא משהו והוא מעיד לך על זה, כ100,000 עדים הוא מעיד לך על זה שזה בסדר. איך אתה בא ואתה אומר שזה לא בסדר? רבי חיים אבולעפיה, כמו שאמרנו, רבי יצחק הכהן בעל בתי כהונה. הוא כותב דברים מאוד מאוד חזקים על זה. החידה גם כן, הביאו אותו גם כן כמה פעמים. בספרו עבודת הקודש הוא מעתיק תפילה שלקוחה מחמדת ימים. רבי חיים פלאג'י מאוד מאוד העריך בספר כל החיים במערכת א' ערך השגה, שהספר חמדת ימים ספר קדוש וטהור ואין מקום שום דבר לערער אחריו. מביא גם כן ספר אמת ליעקב של רבי יעקב שאלתי אליניו מגדולי רבני טבריה, שהוא גם כן מביא אותו. ובעיקר רבינו יוסף חיים מבבל, הבן איש חי. יש כאלו בקונטר שהם רצו להגיד שלא, בן איש חי לא מביא את החמדת ימים, אבל זה לא נכון. הוא מביא את החמדת ימים. בהלכות עצמם, נכון? בהלכות, פרשת וישב הלכות חנוכה, מי שעכשיו למד הלכות חנוכה, להשתמש בחמדת ימים, כן ראיתם? לעניין לימוד נס יהודית. אם זה היה ספר פסול היה כותב, ללמוד בספרים חיצוניים, חלילה. גם כן בשו"ת רב פעלים, חלק ב' חלק אור החיים סימן ל"ח, הוא גם כן מביא הוא דן שם בנוסח של החמדת ימים, שלומר ביום הכיפורים כותבנו בספר זכויות, אבל הוא הרב מעדיף שם נוסח אחר שכתב רשש, אבל הוא לא הזכיר שום מילת גנאי למחבר. בשו"ת רב פעלים גם כן, חלק ב' חלק אור החיים סימן ס"א, הוא גם כן מעתיק את כל דברי החמדת ימים ללא שום ביקורת או הסתייגות על הדברים שלו. זה חשוב מאוד מה שאנחנו אומרים פה מהבן איש חי. גם כן בשו"ת רב פעלים, חלק ב', חלק יורה דעה, סימן ל"ב, הוא גם כן מביא את החמדת ימים. בחלק ב', סוף הספר, חלק סוד ישרים, סימן א', הוא גם כן מביא ממנו, ועוד ועוד. יש בבן איש חי בשנה ראשונה, פרשת וילך סעיף י"ג, שהוא מביא את החמדת ימים, אבל הוא לא מסכים איתו, אבל זה כמו שהוא לא מסכים איתו בענייני הלכה, לא שהוא פסל אותו חס ושלום. יש טענה מסוג אחר שקשורה לבן איש חי, שהם אומרים למה בן איש חי תיקן הרבה תפילות, יש ספר לשון חכמים, מכירים? שאותו היה אותו ישן, ועכשיו עשו אותו מהדורה חדשה, מאירת עיניים. אבל למה הוא תיקן כל כך הרבה תפילות? כדי שלא ישתמשו בתפילות של החמדת ימים. זו השערה שכתב אותה גם כן אחד. וזו השערה הזאת לא נכונה בעליל. למה? הוא מזכיר אותו. קודם כל הוא מזכיר אותו הרבה. אז מה אתה רוצה ממנו? אתה רוצה להגיד שהוא בא להפוקה ממנו? אתה מסכים איתו, מה הבעיה? אין לזה שום גילוי מילתא בבן איש חי עצמו. תכתוב, אני כתבתי את זה להפוקה מספר אחד קדמון. תגיד את המילים האלו. לא כתב את זה שום דבר, לא הזכיר אותו. גם כן
בשו"ת זבחי צדק החדשות, סימן קנ"ד, הבן איש חי עצמו שם, הוא מובא ממנו, שהוא כותב, ולכן בסידורים הנתפסים הלכו בעקבותיו של החמדת ימים, שכן דרכם על הרוב. אתה לא אומר שהוא מילת ביקורת. ועוד יותר שהבן איש חי, אם אתה אומר שכל התפילות שלו היו כנגד החמדת ימים, שלא יגידו אותו, יש 8 דוגמאות שהוא לא הביא תפילה. בשבת, תפילה לפני 2 מקרא ו1 תרגום, יש על זה. בחמדת ימים תפילה, לשון חכמים אין שום דבר. יש תפילה לפני מנחה של ערב שבת, גם כן לשון חכמים אין בזה כלום. תפילה לפני קריאת שיר השירים, הבן איש חי לא הביא כלום. תפילה לפני הוצאת ספר תורה במנחה של יום הכיפורים, הבן איש חי לא הביא על זה כלום. תפילה לפני תפילת נעילה, הרבה נהגו לאומרה, הבן איש חי לא הביא כלום. תפילה לפני תענית בערב ראש חודש ניסן, תפילה לאומר אותה בכל י"ב יום בתחילת ניסן על אחר קריאת פרשת הנשיאים, תפילה להיאמר בערב חג הסוכות, הבן איש חי לא מסיר כלום על זה בלשון חכמים. אז איך אתה בא ואתה אומר שזה כנגד שהוא בא, הבן איש חי עצמו רצה לעשות גם כן תפילות שלו, אז עשה ספר לשון חכמים. מאיפה באה ההשערה הזאת להגיד שלא, הוא בא נגד החמדת ימים? זו השערה מאוד לא נכונה. רבי ציון מוצפי שיהיה בריא, גם כן אוחז הרבה מהחמדת ימים. הוא אומר, הוא מאוד מאוד כועס אפילו, על מי שמנסה לדבר נגדו. כה גדולי עולם למדו בזה, איך אתה בא ומדבר שרה נגדו? התפילות הוא לא אומר אותם, למה? הוא אומר, כל דבר שלא קיבלנו אנחנו לא אומרים, לא משנים. מקובלים, מי שיודע שום דבר, הם לא רוצים לשנות שום דבר. יש גם ספר שני לוחות הברית, השלה. לא, זה לא על זה, רגע. בחיים דלרוזה, כן, שמעתם עליו? יש ספר תורת חכם. הוא היה תלמיד חבר של הרש"ש, שהוא גם כן מביא את החמדת ימים. רבי חיים שאול דורק הכהן, ראש המקובלים, השדה, היו קוראים לו, היה סגי נאור, ראש המקובלים בדור הקודם היה. מביא פה עוד מלא, ספר חסד לאברהם, אשל אברהם, זכור לאברהם, ועוד דברים שאנחנו מכירים, פרי האדמה, הרב מיוחס בן שמואל גם כן מביא, מטה יהודה לרבי יהודה עייש, גם כן מביא אותו. רבי שלמה מולכו, רבי אברהם חיון, הוא היה הרב המגיע של השלמי ציבור, גם כן מביא אותו בתוך השלמי ציבור, מביא את החמדת ימים, כן, בתוך הספר של המחבר, הביא את המחבר. כנראה הוא בעצמו גם כן לא ידע, הוא הסתיר את זה מאוד מאוד. שולחן גבוה של רבי יוסף מולכו גם כן הביא אותו. מאמר מרדכי של הרב מרדכי כרמי, שהוא תואל יוסף של רבי יוסף מולכו כמו שאמרנו, ועוד ועוד ממש הרבה. גם כן מחכמי עדות אשכנז, הגר"א גם כן אחז מאוד מאוד מהספר הזה. חיי אדם מביא. פרי מגדים, הוא מביא את זה בספרו תיבת גומא, פרשת יתרו. חתם סופר מביא ממנו. הבן של החתם סופר, האליה רבה. רבי יוסף שאול נתנזון, מי זה? שואל ומשיב, הוא גם כן מביא אותו. עוד הרבה אדמו"רים גם כן מביאים את החמדת ימים, והם מחזקים אותו. שרוצה אפשר לראות את זה בקונטרס הזה שלו. אז מה מסתמכים כל אלה שאומרים שלא ללמוד בהם? יפה. מאיפה הגיע בכלל? מי היה המערער הראשון על הדברים האלו? הגאון היעבץ, ביעקב עמדין. הוא היה בתקופה של שבתאי צבי, והוא ראה את החורבן שהוא עושה, והוא נלחם בכל תוקף, בצורה חריפה מאוד. נגד מי הוא נלחם גם? נגד רבי נתן אייבשיץ. הוא היה קדוש טהור, הכל היה בסדר איתו. הוא חשד בו איזה משהו. כל אחד שהיה לו חשד קל שבקלים, היה מיד קוטל אותו. מיד, לא היה משאיר ממנו שריד ופליט. הרמח"ל גם חשדו בו. גם חשדו בו, זה שם קצת סיפור אחר, היה לו סיפורים של כאילו משיחים וזה, גם זה אותו רעיון. אז לכן בא רבי יעקב עמדין ואומר, היעבץ הזה אומר, אני הסתכלתי, הוא בלשון שלו, אומר, אני הסתכלתי לכאן ולכאן, לא ישב לעיין בכל הספר. מספיק הוא קפץ לו בראש הראיות האלו שזה קשור לנתן העזתי, ויש כאן תפילות ויש כאן לשונות וזה, מיד אמר הספר הזה פסול והחרים אותו ונידע אותו ממש. אבל אחרי ששקטה הארץ, היה עוד אחד שהיה נגדו, מי זה היה? עוד אחד שהיה נגד החמדת ימים, גם כן היעבץ, יש עוד אחד, לא זוכר כרגע את שמו, שהוא גם כן היה נגד החמדת ימים, וכל אלה היו בתקופה אז, היו חמים, וטוב שהם עשו ככה, למה היה ממש מסוכן מאוד. זה כמו שמזכיר לנו, בעוונות היה לפני 2 או 3, היה פיגוע פה בכניסה לעיר.
נרצחה שמה רבנית חנה איפרגן, השכנה שלי. נרצחה שמה, מה היה שמה? בא מחבל, התחיל שמה לראות, והגיע אחד חילוני בגילוי ראש, והוא גם כן הוציא אקדח מהכיס, והוא גם כן התחיל לראות. והוא חיסל את המחבלים, אחד מהם או את שניהם, ולאחר מכן הגיע חייל. והחייל, מה רואה מול העיניים שלו? רואה אחד בגילוי ראש עם אקדח שלוף. הוא היה בטוח שהוא המחבל. הוא התחיל לצעוק לו, אני לא המחבל, לא המחבל, הוא לא שעה לו, והוא הרג אותו. בטעות, למה? הוא היה בשעה של סערת, הוא היה בטוח שזה הוא. אותו דבר זה בדיוק מה שהיה אז. היה תקופה סוערת, אנחנו לא יכולים לראות. יש ספרים שהתחברו על זה, מי שמסתכל שם מבהיל איזה תקופה סוערת זה היה, כמה גדולי ישראל נמשכו אחרי דעותיו. נתן העזתי, שבתאי צבי, כל אלה היה שם ממש. אז הוא בא, באותם רגעים חמים, הוא היה, כל דבר שהיה זה מיד היה קוטל אותו. אבל באים החכמים שבכל דור ודור, יושבים בתי מדרשות, שכבר נחה שקטה כל הארץ, מסתכלים בספר, קדוש, טהור, בעל יסוד בשורש העבודה, אומר, הספר הזה יהיה לכם ראש וראשון לכל ספרי המוסר. מסתכלים על זה, למה לפסול אותו? אני בטוח שאם היעבץ היה בזמננו, היה מסתכל, היה אומר ספר קדוש, טהור, הכל בסדר. לא בגלל, יכול להיות שאז היה לו איזה משהו שהשתייר, אפילו בלי שימת לב, עשה כמה ראשי תיבות, תפסו אותו על רמזים, על ראשי תיבות, עד כדי כך תפסו אותו על כאלה דברים, אמר ירום מודו, כל מיני מילים שיש בהם פליטת הקולמוס לפעמים. אם היעבץ היה היום, אין לי ספק שהוא היה אומר, זה ספר קדוש וטהור שאתם יכולים ללמוד ממנו. רואים ש90 חכמים, ואולי כבר אפשר מסתם כבר להגיע ל100, שחכמים שמורה דור מביאים את החמדת ימים, הכל בסדר. עד הדור הזה שבא מישהו והתחיל להפיץ שכביכול הכל חלילה אסור ללמוד בו והכל. הדבר הזה לא נכון בהחלט. וזה רואים על הרב עובדיה, רוח השם דיבר בו ומילתו על לשונו. לא יעונה לצדיק כל אבן. זה אמר את זה החתם סופר על מרן הבית על השולחן ערוך. אמר אפילו דברים שהוא לא כיוון לכתוב, דיוקים מהדברים שלו שהוא לא כיוון, משמיים הכניסו לו שזה ככה יהיה. למה? כדי לא יעונה לצדיק כל עוול. אותו דבר העובדיה, השם זיקה אותו, כמו שזיקה אותו להתיר כמעט 1000 עגונות, אף אחד לא חזר, זיקה אותו להתיר את החמדת ימים, ובאמת דבר אמת הייתה בפיו, לא נמצא עוולה בשפתיו. כי באמת מי המחבר? רבנו יעקב ישראל אלגזי עצמו, כבודו בעצמו. אז מהיום שאנחנו נזכיר את החמדת ימים, ונגיד החמדת ימים שמחברו, רבי יעקב ישראל אלגזי. זה כאן, היא הייתה יריית הפתיחה. עוד ידונו בתגלית הזאת, ועוד ידברו עליה, ובעזרת השם ייקחו את זה כדבר מוכח, שזה הוא עצמו היה מחבר, ואדרבה, הגדולים העידו, שהקדושת החג וקדושת השבת, מאיפה? רק דווקא מדרך החמדת ימים. כל זה היה הסתעפות מאיפה? אתם זוכרים מאיפה? ומה שהרב הזכיר בתשובה, את בשמים ראש. משם הסתעפנו לחמדת ימים, בזה סיימנו את ההסתעפות. בעזרת השם, שיעור הבא, נחזור ליביע עומר. יש שם, בעזרת השם, גם כן מחכה לנו עוד הרבה דברים מעניינים.